יש גידול במספר המעורבים במקרים לא נורמטיביים, שימוש בסמים, צריכת אלכוהול, הומורים, ונדליזם, קטטות, גניבות. כי הדברים פתאום קורים בצורה מאוד מאוד חזקה. הרחבה, אבל האיוש של הזמן בהחלט מכריע פה. גידול במספר המעורבים במקרים לא נורמטיביים, יותר נערות, וזה חשוב, יותר נערות, צעירות, נשים, במצוקה אישית לרבות מעורבותם בעיסוקים אסורים, לא. ועדות החלטה קיבלנו 46% אז לא, תוסיף את זה גם. אין, זה נכלל פה, אדוני. זה נכלל פה. טוב. זה נכלל פה. תוכניות שהן נותנות עזרה וסיוע, תוכניות ביתיות שנותנות עזרה וסיוע להורים ולילדים בתחומי מתן עזרה, העשרה והתפתחות כמו עכשיו ואתגר, תוכניות שהן בעצם מסגרות שנותנות מענה לילדים החיים במשפחות, שהמשפחות שלהם מתקשות לתת להם מענה ולדאוג לצרכים שלהם, כדוגמת המעון הפרטי, המועדוניות. זה 600 ילדים, כמה מצאתי בעיות ביחסים עם ההורים? יחס עם ההורים זה באחוזים, זה היה 83%. זה הבעיה. כן, זה היה פרויקט. בעצם בתוך הקהילה צריך להתקיים שיח אמיתי על התפקוד ההורים. אני מרים את הכובע. אנחנו מסכמים לפרוטוקול. שתוכנית, רגע, מונה, קודם כל, המרכז הורי ילד, יש דגם שפיתחנו יחד עם הפיס, 250 מטר, לא 300 מטר. כמה? 250. אני בעד לחסוך. ויש את התוכניות פה מוכנות, אפשר מהיום להיום להתחיל, אוקיי. בדיוק יודעים מה עושים וכל זה. אז אני מבקש. לגבי מועדון הקשיש, עוד מילה אחת. כן, בבקשה. גם מפעל הפיס משתתף בזה, אז בואו נבדוק את האופציות שאפשר אולי לקבל מפעל הפיס, אבל נצל את הפיס הזה, אלה דברים של... לי אין עוד 350, אנחנו אמרנו שנעשה מאמץ למצוא. אני רואה את זה כהבטחה. אני מבקש. שרשום זה עובדו, כמה? שקט, אני מסכם. אנחנו מאשרים עקרונית את התוכנית שמוצעת כאן, בכפוף להצעות של מונל, למשל, הקטנת הגודל של המרכז הורי ילד, בהיקף תקציבי של עד 3,350, בביצוע על ידי משרד הרווחה בראשות האגף של מונל, ובהקפדה יתרה על משאבי המדינה, דיינו חיסכון, איפה שאתה צריך. תודה רבה. אוקיי? שנצא לדרך בשעה טובה, זה אומר... חבר'ה, מגיע לך עד כפיים, לא? הוריד את היתרון לגודל, אין מה לעשות. זה לא עניין של גודל בלבד, אדוני. אני חושב שלטפל במשפחה, כמו משפחות שלנו, שמורכבות מהרבה הרבה ילדים, משפחות כפריות... זה מה שאתה אומר, אני אדבר על זה תכף. שנייה, אני חייב להסביר את זה. משפחות כפריות, שהן גם משפחות מורחבות, כשאתה מטפל באדם אחד... אנחנו לא יכולים להוסיף אפילו לא פסיק, כי אתם עומדים על הנוסחה, מעל הנוסחה, בגלל לדעתי העדפה שהייתה קיימת גם בעבר. אנחנו, אני נתתי הנחיה של נשקול תוספת תקנים ל-2010. דהיינו, אנחנו עוד מעט ב-2010. אנחנו נבחן את האפשרות להוסיף לכם כוח אדם ב-2010. 2010 זה מחר. בסדר. אנחנו נבחן את האפשרות להוסיף 2010 על פי ההתפתחויות, היכולות, התבחינים. כל מה שקשור וכל מה שניתן לבחון. אני לא יכול, כיום, כרגע אני לא יכול לאשר את זה, אני יכול לנסות לפעול ולמצוא פתרונות. תודה רבה. אני מבין את המצוקה ואת הקשיים שיש לכם, והרצון שלי הכנה והאמיתי, גם כמדיניות וגם כתפיסת עולם, זה באמת לחזק בצורה משמעותית את המגזר הדרוזי. יש לנו פשוט. אין תהילה תומכת, רגע, יש מרכז יום, נכון? יש לנו מרכז יום. ואין תהילה תומכת. אין. ועד היום, מה אומר המפקח שלנו? שאול, מה אתה אומר? באיזה נושא? אין להם קהילה תומכת פה, הם מבקשים קהילה תומכת. פואד כמפקח מחוזי יותר מעודכן. אני ברשותך, כבוד השר. כן, סליחה. פרויקט קהילה תומכת הוצא לעיריית הכרמל בעבר, ומסיבות כאלה ואחרות בגלל השתתפות הרשות עם סלבור. האם היום הרשות מוכנה להשתתפות? בוא נראה מה המצ'ים. 25% כמקובה. אני הייתי מציע שכונה תומכת אחת. אתם נותנים אותה? אנחנו מגרדים את זה. אם אתם נותנים אותה. אנחנו מאשרים לכם שכונה תומכת, קהילה תומכת, בכפוף להשתתפותכם. משתתפתם עושים. 100%, דבר גדול ועדים. ניצלו את התקציב בחוסן קהילתי בשנה הקודמת. ולקראת ה-2010, א', מה לעשות, צריכים להגיש בקשה, לא הוגשה שום בקשה.
ואני מניח שב... רגע, אז נא לרשום לפרוטוקול, על הרשות להגיש בקשה. בסדר. חסם אומר לך, תגיש תוכנית חוסן קהילתי, קיבלת. בסדר. תגיש תוכנית חוסן קהילתי, אנחנו נשמח בכפוף לתבחינים להפעיל תוכנית חוסן קהילתי. אני חושב שבמקום הזה שעבר כל כך... אני לא מבין, אין פה מפעל או גם אין? אין שום מפעל, לאן הולכים הנכים? חלק מהנכים שלנו שרוצה ומוכן נוסע לחיפה, יש כמה בודדים מאוד שנקלטו בחיפה בכל מיני מפעלים מוגנים. אני רק חייב לומר דבר אחד, תקשור חברים. יש לנו מעס. אתם לא אחר כך שלא יבוא קרמל היקר, אני אגיד, שמע, אין לי כסף. אתם מבינים, אתם צריכים להשתתף ב-25% בכל הדברים האלה. אז אחר כך אני לא יודע אם זה בתקציב שלך. כמות הנכים, אנחנו נשמח שאתה תקצה את זה, ואנחנו נדאג למצוא את הכסף במקומות אחרים. או שעולה השאלה היא באיזה מבנה אתה עושה. אי אפשר למחוק שום מסמכות, אפילו לא ברור. גמי, בשביל זה אנחנו רשות מועצה עם כל המכובדים. הוא ייתן את ה-75%, אנחנו נמצא את הדרך ליתר כסף. לא, אבל הוא שואל מונה באיזה מקום, יש לך מבנה? למה? למפעל. אולי נצא לכנה לראש המועצה, אולי ניקח חלק מהמבנה של למעלה, מיתר. כן. אני מציע... יש לנו חלק שם שאפשר בהחלט... אני מציע את הדבר הבא, שמחוז הצפון ייפגש איתכם לעבודת מטה על האפשרות של הפעלת מפעל מוגן לנכים, על כל המשמעויות, מבנה, מימון, מכסות, הכל. ולאחר שתגובש תוכנית, זה יובא לאישור המנכ״ל של המשרד שלנו, באגף השיקום, אוקיי? יפה. אני אסביר, אדוני השר, אני אסביר. יש לנו בעיה, יש בעיה פה חברתית, צריך להבין אותה גם. אני אסביר גם למה. קשיש אצלנו, כשהוא מרגיש לא טוב, הוא לא הולך לקופת חולים. הוא הולך להסתגר אצל המשפחה שלו, אצל הילדים שלו. למה אני אומר את זה? שנייה, למה אני אומר את זה? כי בשביל להיות סיעודי אתה צריך לפנות לקופת חולים, אתה צריך לקבל טיפול, ולאחר מכן באמת שתוכל לקבל את הדברים. יש לנו פה אנשים רווחתיים, הם גם מעל גיל 70 ואפילו 80. אני לא מגזים, אני אומר לך את זה מגיל מצא, אני חושב שכן, אין לה בעיה עם זה להרחיב לנו, היא רוצה את השירות הזה. כל פעם שהייתה תוספת, אדוני השר, למועצה לא, שתי המועצות למעשה לא היה שום בעיה לכסות את ה-25%, אבל כל שנה חוזר על עצמו הסיפור הזה שאנחנו גומרים את התקציב ומעלים את המועצה אחרי הפיקוח בשביל לתת את התקציב. אם המועצה רוצה לסגור את כל הדברים, מה אני צריך? לא, בסדר, אתה צריך מכיוון שבסופו של יום אתם מבקשים להגדיל את כמות המכסות. אכן. צריך לדעת שרק אתה לא יבוא ותגיד, החשב המלווה לא רוצה. אבל אתה צריך לדעת, כבוד השר, שיש ויכוח אמיתי, זה לא, זאת תרבות מוקנית, זאת לא תרבות שהיגיון. נכון מאוד, אז, אבל זה עובד 8 שנים, לא משנה. הוא יחזיק את עצמו, הוא צריך שהשינוי החברתי של עוד חברים שלכם שיבואו מהבית לבלות פה, זה מביא לו את הכסף, זה מביא לו את הכסף, הוא יגיד לכם את זה. אז אם אתם יכולים לעזור, זה בוודאי יוסיף למרכז. אנחנו מנסים לעזור, אבל אתם צריכים לעזור יותר. לא בזה, אנחנו עוזרים. אנחנו נשמח לעזור. את המגבלה החברתית, כשהמרכז יתפס כמרכז שמשרת את הזקנים, כבר עברנו את השלב הזה. אני באתי לפני כמעט 11 שנה. היו פה בסך הכל רשומים 24. לפעמים היה מצב שמספר העובדים עולה על מספר הקשישים. היום יש לנו 80. זאת אומרת שהמרכז הוכיח את עצמו מבחינת השירות שהוא נותן. אמון כבר יש פה. אנחנו כבר נתפסים כעוזרים לבני המשפחה המטפלים בזקן הסעודי, בזקן הרווחתי, שהיום מי כמוך יודע כמה זה לא כאן. אין שום בעיה. הבעיה השיווק לגבי מה שקוראים לגבי הסעודיים, יש לנו גם מתחרים מאוד אגרסיביים בשטח, שהם חוק הסעוד והחברות הגדולות, שמתחרים אותנו על כל. וגם מה שאמר שאול, שלפעמים יש איזו קרבה שהיא לא בדיוק על שם משפחה, אבל לא רוצים לוותר עליה בבית בכדי שלא תפגע כספית. אני מדברת יום יום. אין בזה שום דבר חדש, זה הכל מוכר. אני יודעת. אז זה גם אצלנו, זה חל גם עלינו. עולה רק השאלה היחידה, כן, אני חושב ששאול שצריך להתחשב בזה ולבדוק. ניתן לתת להם מכסות קבועות, ולא שכל שנה הוא צריך לחזר על הפתחים, ולדעת במה הוא תלוי, ואם הוא תלוי בגחמה כזאת או אחרת, או איזה מצב של אי ודאות. כי אם הוא רוצה לתכנן מהלך ארוך טווח,
הוא צריך לקבל תוספת מכסות. ואני חושב שדווקא זה ברור לי שבציבור היהודי הרבה יותר קל לשווק מאשר בציבור הדרוזי. זה מובן מאליו, זה לגמרי, כל אחד מכיר את זה. אגב, גם הייתי בטייבה ובקה, יש שם את אותן בעיות של שיווק, אבל ביישובים, שיווים הרבה יותר גדולים מהיישוב הזה, זה יישוב קטן. כמה אתם ביישוב, כמה אתם? זה משרת את אוספיה ודליה. אתם אוספיה ודליה. אוקיי, אז אם ככה אתם בגודל של סכנין. 25,000. אז אם ככה אתם בגודל של סכנין. אני יש לי אחת. אז אתם יכולים במחד חציני משותף של שיווק להקדים פה את הנוכחות. ובלי קשר, אני רוצה שיבדק הנושא של תוספת מכסות. אני באמת רוצה בעניין הזה לומר שקודם כל, כמו שפועד אמר, הבסיס להקמת מרכזי יום זה שמרב האוכלוסייה, לפחות 70%, לפחות 65%, זה המינימום, זה זכאי חוק סיעוד, מפני שהמשרד מבחינת התקציבים שיש לנו זה סמיכה קצרה.